אבל משהו שפותח. לא עשית לשים לו שמן זית? דניאל. שמן זית, המלח נפתח. זה לא גנוב, אה? איפה הבאת את זה? של החברונים, לא של מסתם. של הביוקר. של הביוקר. של הביוקר. דנן, של הביוקר. למה אין לנו מפתח? הנה יש. יש, מה זה? מה, אם צריך לקנות כזה חדש, זה לא מצחיק כבר. המחיר שזה עולה, זה לא מצחיק. אתה יודע איך פותחים? לוחצים על הכפתור, אז... נמתין דקה. סגרת את זה יותר מדי, קיבלת הרבה זבנגים מזה. כן, הוא קיבל שטירות. כמה עולה המפתח? נדבף. לא יקרה את המפתח. תחזיר אותו, תראה לך. תדע לו אותו. הכל זה כסף. מפתח עולה 24 שקל. אתה אח שלי? הוא אח שלי. לא נראה לי. מה זה לא נראה? הוא אח שלו הגדול. כן? אני נראה לך אח שלו. הוא דפוק מקטן, אל תתייחס אחי. בסדר, זהו? איך סוגרים את זה? כמה זה עולה הצעות? זה 24 שקל. בואו. קר מאוד. בואו, אני אלמד אותך. כשאתה רוצה לסגור, אתה לא צריך לסגור. אתה מסובב את זה. נסגר. מעדק אותו קצת ביד, והוא נסגר. כמה עולה דיסקים גם? נקנה גם מיקרופה. כמו שאתה רוצה. אז אתה יודע מה? תביא שניים. עוד אחד. מה? יש פה שתי שקל. זה לא משנה. קח, זה לא משנה. תשאר, גיש. אני של השש שקל הפשוט. אני רוצה אחד כזה. קח כפה. את זה, רמי. תשאום את זה. יש 12 שקל, הלאה. הנועלים. ביקבל. כמה יש פה? 20. 20. כתוב 3.5. 70 שקל, הלאה. זה. שתי פרופילים. שתי פרופיל 40 על 20. שתי בידי בטן. כן, על אוטו פה. מתיים על מתיים. חורים? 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 מלא, עולה לך... ולשארת את זה בטון? לא, לא, זה גם, אבל זה יותר... זהו. נו, תענה לי. לא רוצה כלום, לא רוצה. אני יכולים לקרוא שבוע. לא רוצה, יום, בחר אתה פה. בחר אתה פה. בחר אני שלך, תחשום מה... הוא הולכים אותך לרדת. בוא. מחר ועוד יום מהי סך. רגע, בואו נראה שיש לי... מה? כפול 8 או 6? אה, אוביש, אוביש. יאללה, אז אני יוצא, סיבה, אלכנה. מי רח שלי, יאללה? באמת. למה, אני מסתלבט עליך? הוא? כן. צחוקים. 339 גולדמן. יאללה, ביי. מה זה, משלוח? מה אתה רוצה? מה אפשר לעזור לך? כמה עולה הדיסק הזה? 6 שקלים. יאללה, וכל אחד כזה אמר לי 24. אז 48 ו-6, 54. עכשיו באשראי. תודה.
מה הכי גדול שמתאים לכזה מצור דיסק? זה הכי גדול נראה לי. מה? אם אני מוריד את המגן אני יכול לתא יותר... רגע, אם אני מוריד את ה... אם אני מוציא את המגן אז אני יכול לשים את הגדולים? זה קצת מסוכן, לא? יש סיכון, תודה על הכל, שיהיה לכם אחלה יום.